דבר ראשון, אנחנו רוצים לאחל לך מזל טוב לרגל הסבתא רבא החדש. שיהיה לכם עוד הרבה כאלה. אמן. סבתא, אנחנו פה לרגל יום הולדתך עד 120 פלוס. ויפה כמו תמיד. אגב, לא סתם יש לך נכדים יפים. מספיק לו כל הזמן. סבתא, את נחמדה ואוהבת, ויודעת להתייחס לגדול ולקטן. אנחנו אוהבים אותך, וגם את, מה שאת עופה לנו ומבשלת לנו, בקיצור, כל מה שאת נוגעת בו, טעים. יודעת לארח ולפרגן. סבא, גם לך אני חייב להגיד שתי מילים חמות. כמו שאתה חם אלינו, חביב ואוהב, אנחנו מאחלים לך המון בריאות, שנים ונחת. סבתא, בקיצור, הרבה מילים טובות אפשר להגיד עלייך, אבל המסיבה צריכה להמשיך. אנחנו מאחלים לך הרבה שנים, הרבה נינים ובני נינים. בקיצור, אנחנו אוהבים אותך.